אמ, טוב, אז נתחיל. אז ערב טוב לכולם, וקודם כל תודה לכל מי שהגיע, וקצת זמן, כולנו עמוסים, ויש לנו המון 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 דברים לעשות, ובכל זאת, כל מי שהגיע לכאן, הגיע והגיעה לכאן, אז תודה רבה, ואני מאוד מאוד מעריכה את זה. היום אנחנו נדבר בעצם על גמישות מחשבתית. מה זה אומר גמישות מחשבתית? איך חושב, פועל ומרגיש מוח גמיש? למה גמישות מחשבתית היא מיומנות כל כך חשובה, ומה היא מגלמת בתוכה? איזה היבטים כלולים בנושא כשאנחנו מדברים על גמישות מחשבתית, ואיך ניתן לתרגל גמישות מחשבתית הלכה למעשה בכל מיני אמצעים חווייתיים ומגוונים. אז אני אספר ככה קצת על עצמי. עשית כבר איזה פרומו, אז אני ממש אעבור את זה בבריף. אז אני באמת בוגרת המכון במסלול לשיא בייעוץ, שלוש שנים במסלול תלת שנתי. אני עובדת גם במטה, גם עם קליניקה, מעבירה סדנאות במגוון נושאים. הנושאים החביבים עליי במיוחד זה חוסן אישי וגמישות מחשבתית, נושא שלמדתי אותו מתוך אהבה גדולה והבנה גדולה בחשיבות של הנושא הזה. ואני בעצם יצרתי ערכה שנקראת גם אנד גם, שהיא ערכה בעצם לפיתוח גמישות מחשבתית וחשיבה יצירתית, וזאת ערכה שהיא מתאימה לגילאים החל מיסודי ועד למתבגרים וכלה במבוגרים. ומה שאנחנו נעשה בעצם, אנחנו נדבר על גמישות מחשבתית דרך התנסות בכל מיני פעילויות שנמצאות בערכה. אז דיברנו על זה שהמפגש מוקלט, כן חשוב לי לציין, ושבסיום יהיה אפשר לשאול שאלות. אז קודם כל ככה, ננסה להבין קודם כל מה זה אומר בעצם גמישות מחשבתית, ומה שאני ארצה זה להזמין אתכם לכתוב בצ'אט מה אדם שהוא גמיש מחשבתית מסוגל לעשות ברוח ה-CBT, מה הוא מסוגל לחשוב, מה הוא מסוגל להרגיש, איך הוא פועל. אז כתבו ככה כמה תשובות משלכם. מהמם. אתם מוזמנים גם לראות בצ'אט מה אחרים כותבים, ואני תוך כדי ככה אציין את הדברים שעלו. אז מדובר פה על הסתגלות לשינויים, למצוא פתרונות יעילים יותר, לפרש מצבים בצורות שונות, לבחור בדרכים מגוונות, מגוון של פתרונות לקושי, להעיז ולנסות ולהתנסות, יצירתיות, מאפשר לדעות נוספות להיכנס, משנה תוכניות לפי האילוצים, יצירתיות ומחשבה, פתרונות לבעיות, לחשוב על כל מיני מחשבות, דינמיות, ויתור, סדר עדיפויות, להתמודד בצורה יעילה עם מצבים שונים, להיות פתוח לחוויות שונות, לפתרונות שונים במצבי קושי, להעלות חלופה שלישית כשמציגים לו שתי חלופות, יפה, נקודות שונות של אותו עניין, לצאת מהקופסה, להתמודד עם דברים שלא קורים כמו שאני בהכרח רוצה או מצפה, להטיל ספק באמיתות לכאורה, גם וגם, אין דרך אחרת, להשתמש בסימני שאלה ולא רק סימני קריאה, לצאת מתבניות, וואו, מלא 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 תשובות, ולמעשה אנחנו ניגע בהרבה מאוד מהדברים שהעליתם כרגע. כן, זה בעצם הרבה מאוד יכולות. אדם שהוא גמיש מחשבתית באמת מסוגל לעשות הרבה מאוד דברים, ואם אנחנו ככה ננסה לגלם את זה באיזה מין, רגע, אני רואה שניונת, אוקיי? באיזה מין, כמה במשפט כזה כוללני, אז אפשר לומר שגמישות מחשבתית היא היכולת לחשוב באופן גמיש ויצירתי, להתאים את עצמנו לנסיבות משתנות ולקבל החלטות מושכלות מתוך ראייה רחבה של הדברים. אני רוצה לומר שאנחנו גם מכירים את המושג גמישות פסיכולוגית מגישת האקט, מי מכם שמצוי בשיטה, ואני בכוונה משתמשת במושג גמישות מחשבתית,
משום שאני כוללת בעצם גם את הגל השני, באופן שבו אני מציגה מהי גמישות מחשבתית, כפי שאני מבינה אותה, אני כוללת גם את הגל השני וגם את הגל השלישי, ואני אדבר על זה ואני אסביר את זה. וגם בעצם הערכה של גם וגם היא מיועדת, ויש בהסבר על גמישות מחשבתית, היא מיועדת לא רק לאנשי טיפול, אלא גם למאמנים, למדריכים, לאנשי חינוך, אפילו הורים שככה רוצים לטפח ולתרגל גמישות מחשבתית של הילדים שלהם. אז בעצם המושג של גמישות מחשבתית הוא קצת יותר בעיניי נגיש ומוכר יותר, והוא מוסבר, אני חושבת, טוב יותר לאנשים שהם לא רק מטפלים. טוב, אז מה שאנחנו נעשה בעצם, אנחנו בכל פעם נכיר היבט אחד של גמישות דרך איזושהי פעילות חווייתית קטנה, אוקיי? וקודם כל נצפה באיזשהו סרטון של אודי כגן האהוב עליי במיוחד, של פרסומת 9. אנחנו מכירים את הפרסומת האלה בטלוויזיה, בחרתי בפרסומת קצת ישנה כדי שאולי אני אוכל לחדש לכם משהו, ואחר כך נדבר על זה. אני רק רגע רוצה לבדוק, שנייה, לחצתי על שיר סאונד, כן, אוקיי. אבא, אני עושה יחד איתך את הביטוח. תיכנס ל9. נכנסתי. עם מי אני מדבר פה? אתה לא מדבר עם אף אחד, זה כל היופי. אתה רואה 9 צבעוני כזה? רואה. אז יש לך מתחתיו אפשרות לדלג. אוקיי. אתה דילגת? דילגתי. מצוין, אתה רואה עכשיו איש קטן כזה בתוך עיגול? רואה. תלחץ עליו. באמת? כן, כן. כן, יש ממש סדרה של פרסומות, כמו שאתם יודעים, שעובדים על אותו עיקרון שבעצם יש פה קושי בהבנת סיטואציה, מדובר בשני אנשים שונים, שבעצם מבינים את הסיטואציה אחרת, ובעצם הפרסומת הזאת מכוונת בעצם לאיזה היבט מתוך מה שכתבתם בצ'אט, לאיזה היבט היא מכוונת לדעתכם? לאיזה יכולת? בואו נראה, אני אכנס רגע לצ'אט לראות. האבא מבין דבר אחד, הבן מבין דבר אחר, אוקיי, נקודות מבט שונות, להגדיל ראש, פרשנות, נכון, נכון, הקונקרטיות של האב בדיוק לגמרי, הוא חי בעידן אחר, הוא מבין את הדברים במובן הקונקרטי לגמרי, תודה. אז בעצם אנחנו יודעים שבאמת השוני בהבנת נקודת המבט, קודם כל... הולכת לרבנים. לא, אני כבר לא... שרה, רבנים בנתיבות. אני אשתיק. כן, תודה, מירב, כן. תחילת המלחמה סבא שלי גם כזה היה במצב לא טוב, וזה אז ואז התחלתי לקרוא קריאה גדולה על זה המלחמה. בסדר. לא, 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 שנייה, דורית, אני השתקתי אותך, טעות, השתקתי אותך. תפתחי לעצמך. כן. כן. אז אנחנו יודעים שבעצם אנשים שונים מבינים דברים אחרת, כי הם גדלים בסביבה אחרת, בעולם ערכים שונה, בעולם המושגים שבהם הם גדלו הוא שונה, יש להם כל מיני תפיסות על העולם, על עצמם, על העתיד, הטיות חשיבה שמשפיעות על הפרשנות, לאיזה גירויים הקשב שלנו מופנה, אלה דברים שאנחנו מכירים את זה כמטפלים, אני רק כך אומרת את זה בבריף, במילה אחת, בעצם כל הדברים האלה שגורמים לכך שכל אדם רואה את הדברים מנקודת מבט אחרת, ובעצם הנקודה הראשונה שבעצם היכולת הראשונה שאנחנו מדברים עליה, כשאנחנו מדברים על גמישות מחשבתית, אבא, אני עושה יחד... על היכולת להרחיב את נקודות המבט, אוקיי? לא להתגמש על פרשנות אחת, להבין שאנשים חושבים ומבינים אחרת, וזה כמובן עוזר לייצר אמפתיה, להבין את הצד האחר, וזה כמובן עוזר לאינטראקציה בין אישית טובה יותר. ועכשיו אנחנו ככה נתנסה בפעילות אחת מתוך חוברת, בעצם הערכה שיצרתי כוללת חוברת פעילויות ומשחק.
אז אנחנו ככה נתנסה בכמה פעילויות, ולקראת סוף הערב נתנסה ממש בקצרה במשחק. אז מה שאני אבקש מכם, יש כאן תרגיל, יש כאן פעילות נחמדה של תלוי את מי שואלים. אתם צריכים להציג את עצמכם מנקודות מבט שונות, מה המראה, ארון הבגדים, הטלפון, החדר שלי היה אומר עליי. אוקיי? אז אני אשמח אם תכתבו בצ'אט משהו מאלה, תתייחסו למשהו מאלה. אתם גם מוזמנים להוסיף איזשהו משפט אחר משלכם, איזשהו פריט ככה פיקנטי שיכול להעיד עליכם משהו. אמ, מה משהו מאלה היה אומר עליכם? ודרך אגב, אני אומר שבעצם פה מצד שמאל, מה שאני מסמנת כרגע עם העכבר, זה בעצם אפשר לתרגל בדרכים שונות. אפשר לתרגל במשחק, בכתיבה יוצרת, בתנועה, באמצעות חידודי חשיבה, והאיור הזה ממחיש שזו פעילות שעובדת על חידודי חשיבה. אז אפשר גם לבחור את הפעילות על פי סוג הפעילות למה שכל אחד מתחבר. אוקיי? אז בואו נראה ככה אם אני אכנס רגע לצ'אט, לראות אם אמ, ארון הבגדים שלי היה אומר, תודה שאני מסודר. מתייחסים אליו. מקסים. ומישהו אחר היה אומר, אולי קצת ההפך, שמזמן לא עשיתי סדר וצפוף לי. צאי כבר מהארון. גדול. טלפון שלי אומר שאני אובססיבית, אתם מוזמנים לקרוא יחד איתי, כן, אני לא אעבור על הכל, אבל מקסים, שכן, אתה הכי יפה בעיר, מקסים, המראה הייתה אומרת את זה, כל מיני באמת דברים מקסימים. ואני רוצה ככה, אני לרגע אעשה סטופ שייר, ואני רוצה לשאול אתכם, מי שמוכן לשתף, איך זה היה עבורכם לספר על עצמכם מנקודת מבט אחרת? לומר מה מישהו אחר היה אומר עליכם. המטבח היה אומר לי, שחררי, מקסים. אז אם ככה מישהי ירצה לשתף, איך זה היה עבורו לספר על עצמו במין בגוף שלישי כזה? אני את רוצה לומר, מדברת בכתיבה? אני יכולה להגיד שקודם כל זה חייב אותי לעצור רגע. כן, זה לא היה בשלוף. מהמם, הייתי צריכה להשקיע בזה מחשבה. מהמם. לנסות ככה להיכנס רגע לנקודת מבט אחרת, ומשם. כן, לראש של הקפה שלי ולראות מה הוא חושב עליי. מהמם. זו הנה פעילות, הוא. אגב, שלא לכל אחד היא מתאימה. צריך להיות ערים לזה, למי זה מתאים ובאיזה שלב זה מתאים. באמת, אם אחת התשובות שדיברו על זה, שזה, יש אנשים שמבינים ברמה הקונקרטית, אז יש כאלה שמבינים את זה ברמה הקונקרטית, על הרצף, למשל, ילדים שהם על הרצף, שזה יכול להיות מאתגר עבורם. זה קל יותר מדיבור, כי יש הרחקה, וזה משחרר ומקליל, אתם כותבים פה, לגמרי. זה בדיוק הדברים האלה, התרגיל הזה הוא בדיוק ככה, הוא קודם כל מרחיב את היריעה, זה היה מצחיק ונעים, הוא מרחיב את היריעה, מאפשר לעצמנו לספר ככה כל מיני דברים פיקנטיים שלא היינו מספרים, היו אומרים לנו, סתם ספרו על עצמכם. גם כמובן יכולת להתבונן עליי מנקודת מבט אחר, וזה מצריך ככה איזושהי השקעת אנרגיה, לספר על עצמי בקריצה אולי, זה קצת מצחיק, דיברתם על הרחקה, מעולה. אנחנו נחזור למצגת, תודה. זה מאפשר להיות ביקורתי כלפי עצמנו, אבל בצורה קצת מצחיקה, בצורה נעימה יותר, או לא קשה יותר, כמו שאנחנו רגילים להיות עם עצמנו. וכשעושים את זה, יצא לי לעשות את זה עם אנשים, זאת אומרת, מה אימא חושבת עליך, או מה מורה הייתה אומרת עליך, אז לפעמים במקרים האלו, אז אפילו הביקורת הייתה נעלמת. שזה, שזו חוויה שהוא מצליח לשמוע את עצמו, אני גם מצליחה לשמוע את עצמי אומרת מילים אחרות על עצמי. כן, אני חושבת שההרחקה תורמת לזה, וזה באמת מין להסתכל על עצמי בפוזיציה קצת אחרת. לפעמים הישירות, ישר כשאני מדבר על עצמי, זה ישיר מדי, זה לא פשוט עבור חלקנו. אה, תודה. אני יכול גם להגיד? בטח. אוקיי. אז אני יכול להגיד שאני דווקא לקחתי את המקום של אימפרוביזציה.
שבשבילי זה ככה ישר לזרוק בשלוף את התשובות. מהמם. יכול לראות איך זה יכול לתרום מאוד למטופלים שלי, שאם זה ילדים שמאוד מאוד אוהבים את המשחקיות, לעומת בני נוער שכזה, זה יכול אולי באמת קצת לגרום להם רגע לחשוב, או להתקשות להגיד את מה שעולה ככה בראש, בגלל ביקורת עצמית למשל. מהמם. אז מאוד תלוי ככה עם איזו אוכלוסייה גם אנחנו עובדים, אז ככה אני רואה את זה. לגמרי, לגמרי. אני לפעמים בקבוצות שאני מרגישה איתן בנוח, אפשר לעשות את זה כמין פעילות להרחבת ההיכרות. הם כותבים על עצמם כל מיני משפטים כאלה, אנחנו מערבבים את זה בפתקים. אני מכירה את המשפטים כי הם מזהים את הכתב של עצמם, והם צריכים לנחש במי מדובר. אז אנחנו מוסיפים לזה איזשהו אלמנט של הקללה, של משחקיות, ואגב, הם מאוד אוהבים את זה, מהניסיון שלי. אז כמובן, כמו כל דבר, ואם אנחנו מדברים על גמישות, אז כל דבר בגמישות. כל דבר כן. לבחון כל מקרה לגופו, כל סיטואציה בהקשר שלה, למי זה מיועד, האם זה מתאים, באיזה סיטואציה, ברור, ברור לגמרי. תודה. תודה, אופיר, טוב לראות אותך, אני רואה אותך בפייסבוק מדי פעם, ועכשיו אני רואה את הפנים מאחורי. כן, עכשיו, תודה. אה, אז אני אחזור למצגת, אלא אם כן ככה יש עוד מישהו שרוצה לומר משהו? אוקיי, אז אני אחזור למצגת. אני אומר עוד כמה מילים על העניין של הרחבת נקודת המבט. בעצם, כמו שאמרתי קודם, אנחנו מדברים על הרחבת נקודת המבט גם מהגל השני וגם מהגל השלישי. אוקיי? וקודם כל יש את הגל השני המוכר לכולנו בנושא של הגמשת תוכן המחשבה, אוקיי? להבין בעצם, להרחיב את נקודת המבט על הסיטואציה, על עצמי, על האחר, לשים סימן שאלה, כל התשאול הסוקרטי שאנחנו מכירים היטב, כל הדברים האלה שבעצם ככה מגמישים את המחשבה עצמה, ואת האמיתות שלה, את היעילות שלה, את הנכונות שלה, וכולי וכולי. שאנחנו מכירים, מודל אפרת, מודל אמת, אוקיי? וכשאנחנו מדברים בגל שלישי, אנחנו בעצם מדברים על שני דברים. אחד, זה גם לא רק על תוכן המחשבה, אלא על הגמשת המערכת היחסים שלי כלפי המחשבה, אוקיי? איך אני מתייחסת אליה? האם אני מתייחסת ליכולת שלי לעשות איזושהי הרחקה מהמחשבה ולהתבונן בה במרחק מה, ולא להיות מזוהה איתה יתר על המידה, ולהבין שמחשבה היא מחשבה, והיא כרגע, זה כרגע המופע הפנימי שקורה בתוכי, כרגע זו המחשבה שאני כרגע, שעולה בי כרגע, ו... אמ, והיא תכף תחלוף, כמו עננים בשמיים. זה איזשהו מופע שהוא זמני, כרגע זה מה שיש. ואני רוצה לומר, אגב הזמניות, שעם אחד התלמידים שלי במתיה, באמת שכל הזמן הוא היה ככה על הרצף, הוא היה מאוד מאוד נוקשה ומקובע, והוא כל הזמן אומר, אני לא יודע, אני לא יודע, אני לא מצליח, אני לא מצליח. ואמרתי לו, אתה יודע מה? אני רק מבקשת ממך להגיד, אני כרגע לא מצליח. אני עדיין לא יודע. וממש התאמנו על המילה כרגע, עדיין, על עניין הזמניות, וזה היה מדהים לראות את ההתפתחות לאורך השנה. ממש, בהתחלה הוא אמר את זה, אני לא יודע, אחר כך הוא הכניס את העדיין, ואז הוא אמר את זה בטון יותר מרוכך, ולאט לאט הוא למד לראות שבאמת עם הזמן, כשהוא רגע משתהה עם זה ולא ממהר לקבוע סימן קריאה בסוף המשפט, הוא בעצם יודע יותר ממה שהוא חושב. אמ, אז העניין הזה של באמת ההפרדה הקוגניטיבית, בכלל לאמץ חשיבה שהיא פחות דיכוטומית של או שנכשלתי או שהפסדתי, לראות את הדברים יותר על פני רצף. הכל תלוי הקשר. אנחנו גם וגם, אנחנו לפעמים נכשלים ולפעמים מצליחים, ואין אמת אבסולוטית שהיא נכונה תמיד. אנחנו בכל סיטואציה, אנחנו נבחן את זה בהקשר הנוכחי. אז אין איזשהו דפוס תגובה שהוא נכון תמיד שאני עושה לו, אני ארצה לעשות לו העתק הדבק. זה תלוי סיטואציה. אז היכולת הזאת להבין גם את זה, ולהתייחס לסיטואציה בהקשר המסוים, היכולת, כמו שאמרנו, בעצם לעשות איזושהי הפרדה קוגניטיבית מהמחשבה, וגם להגמיש את הקשב, זאת אומרת, שכל סיטואציה להבין ששוב, כמו שאמרנו, מתרחשת בהקשר מסוים, וכרגע בהקשר הזה יש המון המון התרחשויות שקורות גם בתוכי וגם מחוצה לי, כל מיני רגשות שעולים בי, ומחשבות ותחושות,
והתרחשויות גם פנימיות וגם חיצוניות, ומתוך כל אלה לבחור לעשות מין זום אין וזום אאוט, למה אני ארצה לעשות זום אין, במה אני ארצה להתמקד, ולמה לעשות זום אאוט, כרגע, לא כרגע להתמקד בזה כרגע, כי זה לא מה שנכון לי. וזה בעצם מתקשר, הבחירה של אני אבחר במשהו שכרגע הוא נכון לי, כי זה יותר מקדם אותי לכיוון מה שחשוב לי. שוב, זה מתחבר לגישת אקט של ערכים ופעולה מחויבת. אני אפעל לכיוון מה שחשוב לי, לערכים שחשובים לי, לכיוון הפעולות שעוזרות לי לממש את הערכים שחשובים לי. ומודל בעצם 4 הצעדים של מרכז חוסן בעיניי מגלה מאוד יפה את השילוב בין גל שני לגל שלישי. קודם כל לזהות את המחשבה אשר בסופה בעצם מופיע סימן קריאה, ולשים בסופה סימן שאלה. אז קודם כל אנחנו יוצרים מרחב של ספק, שגם יוצר מרחב של ספק מבחינת התוכן של המחשבה. רגע, מה עוד אני יכולה, שנייה רגע, מה עוד אני יכולה לחשוב שהיה פה, אוקיי? כמו שדיברנו קודם. וגם סימן שאלה לגבי האמיתות של המחשבה, ועד כמה אני מזוהה עם המחשבה ומתייחס אליה כעובדה. ואני בעצם מנסח את המשפט כהרגשה או מחשבה בצד השלישי. אנחנו ננסח את המחשבה כהרגשה או מחשבה עכשווית, ואכיר בתחושה הלא נעימה שמתעוררת בי. כרגע זה מה שיש. אני מזהה את מה שיש, אני מקבל את מה שיש, כי זה מה שיש כרגע. ולאחר מכן, אני בעצם אבחר, אומר, אוקיי, יש כרגע איזושהי הרגשה לא נעימה, אני לא אתן לה לא לנהל אותי כרגע, אני אכוון את עצמי לפעולה הנכונה ביותר עבורי. אז בעצם, אולי לסיכום החלק הזה של הרחבת נקודת המבט, אני זוכרת את דן ברזילי באחד השיעורים, דן ברזילי המהמם, שהוא דיבר על המטאפורה של הפנס, שאם ככה מכוונים ומצמצמים את תעלומה של הפנס, הוא דיבר על זה גם בהקשר של הפרעות קשב וריכוז, ואני ככה גם נוהגת להשתמש בזה באמת בהקשר של הרחבת נקודת המבט. אנחנו נרצה להרחיב את תעלומה של הפנס, אנחנו נרצה לראות דברים בפרספקטיבה יותר רחבה, כדי לראות גם וגם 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 וגם, וכשיש לנו ראייה רחבה, זה מאפשר לנו לפעול יותר בגמישות ולבחור את הסיטואציה הנכונה לנו. אנחנו נעבור לדבר הבא. אני ביקשתי מכם להכין דף וכלי כתיבה. אז מי מכם שיש לו נהדר, ומי שלא מוזמן ככה בזריזות להניח לידו דף וכלי כתיבה. ואנחנו בעצם עוברים להיבט הבא. וכמו שאמרתי, אנחנו כל פעם מתנסים דרך התנסות חווייתית, ואז מציגים את ההיבט. אז מה שאני אבקש מכם, זה לצייר ריבוע עם 3 קווים, אוקיי? ואם אפשר להציע 3 הצעות שונות לפחות, 3 פתרונות. כי אנחנו ברוח הגם וגם. אני רק אומר שילדים כל כך אוהבים את התרגיל הזה. עוד בקבוצות, זה פשוט מדהים לראות מה הם מצליחים ליצור. איך בהתחלה הם אומרים לי, מה, אבל את לא יודעת מתמטיקה, הריבוע לא יכול להיות. ואז זה פשוט מדהים, התרגיל הזה. תודה, אני גם מאוד מאוד אוהבת אותו, ילדים אוהבים אותו. אגב, גם המורים והמורים למתמטיקה מסתבכים עם זה. כי נכון, מבחינתם, מה זאת אומרת עם ריבוע עם 3 קווים? נכון. אבל אז המורות ללשון מתערבות. רגע, אני עושה פרומו לפתרון, אז רגע, אני אשהה את זה רגע. אז אני רגע עושה סטופ שייר, ומי שרוצה ככה להראות במצלמה את הפתרון שהוא יכול להציע, נשמח לראות. המשימה ברורה, כי אני ככה, אתם כבר לא רואים את זה על המסך. לצייר ריבוע עם 3 קווים.
אוקיי, אופיר. מה שנקרא, הכינותי מראש. כי הרבה תלמידים או מטופלים, אנשי צוות שאני עושה את התרגיל הזה איתם, מעלים באמת את הפתרון הזה, ואני לא, רגע, קפץ לי, מישהו כתב ריבוע עם 3 קווים, אם אפשר להראות לנו את זה במצלמה, אם אפשר באיזשהו משהו כהה, קצת קשה לראות את זה. דורין, אני רואה שאת מנסה להראות משהו. אה, אוקיי. אוי, שנייה, שנייה. איי, איי, לא יודעת. אני גם מנסה להראות לכם משהו. רואים? או, שני רואים, ציורים? רואים, עילית, רואים. כאילו, תודה. מלבן יצא לי, אבל בגדול ריבוע עם 3 קווים. בדיוק. כי זה לא זאת, בעזרת 3. זאת אומרת, נכון, זה לא עם. בעזרת 3 קווים, זה מה שאמרתי שהמורות ללשון מתערבות, ואומרות שזה לא ריבוע בעזרת 3 קווים, זה ריבוע עם 3 קווים, בדיוק. ובעצם האמת היא שגם מי שמציע את זה, זה הכל עוד it makes sense, אנחנו גמישים, אנחנו ברוח גמישה, ותשובות יש יותר מתשובה אחת, וכל העניין זה המחשבה לצאת מהקיבעון, להעלות כל מיני רעיונות, אז באמת, שניונת, אז באמת יש פה למשל הצעות כאלה, כמו שברוח הדברים שאתם הראיתם, לא משנה 3 קווים בתוך ריבוע, ועל איזה היבט זה בעצם עובד, התרגיל הזה? אתם מוזמנים לכתוב בצ'אט. טל כתבה ריבוע ולצידו 3 קווים. האמת היא שיכול להיות שזה גם יכול להיות משהו שיתקבל על פרשת יצירתיות, נוקשות תפיסתית, יצירתיות, נוקשות, ובדיוק, על נוקשות וההפך ממנה היא במידה רבה היא היצירתיות. להעז, על פרשנות לגמרי. קודם כל תרגיל, זה רק מוכיח גם מהתשובות שלכם, שכל תרגיל קודם כל יכול לעבוד על כל מיני מיומנויות. לגמרי. למשל על פרשנות, לרגע לא חשבתי על זה, ובאמת אני אומרת, וואלה, זה נכון, זה באמת עניין של פרשנות. רגע, זה ריבוע עם 3 קווים, בעזרת 3 קווים, זה לגמרי יכול להיות על פרשנות ועל הבנה, ומורה למתמטיקה תבין את זה אחרת מהמורה ללשון. מקסים, זה יכול לעבוד על כל מיני היבטים. אני השתמשתי בתרגיל הזה כדי לדבר על ההיבט הבא, וזה לא אומר ששאר התשובות הן פחות טובות כמובן, אבל אני בעצם רציתי לדבר על הנקודה השנייה של באמת החשיבה היצירתית, היכולת לחשוב מחוץ לקופסה, היכולת לחשוב, ליצור חיבורים וכל מיני היקשים מגוונים, ולחשוב מנקודות מבט יצירתיות ואחרות שאחרים לא חושבים עליהם, ומתוך זה באמת להגיע לכל מיני פתרונות יצירתיים. וזה באמת הרבה פעמים עוזר לנו גם לפתור בעיות מורכבות שבהתחלה נראה שאין התחלה ואין סוף, ולאט לאט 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 כשחושבים מחוץ לקופסה לאט לאט מתקדמים לזה, מתקרבים לעבר זה. כמובן שיש הרבה מאוד מקצועות כמו יזמות ועוד כל מיני מקצועות שמצריכים הרבה מאוד חשיבה יצירתית. אני יכולה להגיד שהתרגילים של חשיבה יצירתית מאוד אהובים, גם על ילדים, גם על מתבגרים, גם על מבוגרים. יש הרבה מאוד תרגילים שעובדים על חשיבה יצירתית בערכה, והם מאוד מאוד אוהבים. זה אתגרים, הם אוהבים את זה, הם מתלהבים מהפתרונות שמציעים, הם מגיעים לתובנות שהם לא היו חושבים עליהם. אז זה העניין של לחשוב באופן יצירתי. ונעבור לדבר הבא. אתם שוב צריכים דף ועט. אז שאני אבקש מכם, אנחנו עכשיו נעשה תרגיל של יציאה מאזור הנוחות. אוקיי? זה גם לקוח מתוך החוברת, אתם כבר מזהים את הפורמט, אוקיי? זו פעילות שהיא בתנועה, יש פה את האיור הזה שממחיש שזו פעילות שהיא בתנועה, ויש כאן בעצם אפשרות, בקשה לבצע כל מיני פעולות בשגרה בדרך אחרת, בשתי דרכים שונות. למשל, לצייר בעזרת כף הרגל ובעזרת הפה, להיכנס דרך משקוף הדלת בדרכים שונות. אני לא אקרא את כל הדוגמאות שיש כאן. מה שאני אבקש מכם, אני קודם כל עושה את זה הרבה פעמים ילדים, וגם עם מתבגרים חלק מהדברים ניתן כמובן לעשות, ואנחנו מדברים על זה. אני ארצה לבקש מכם
לכתוב ביד הלא דומיננטית שלכם משפט בין 6 מילים לפחות. ומה שנקרא, וכל המרבה הרי זה משובח. אם יותר, אז עוד יותר טוב. בסדר? תכתבו משפט ביד הלא דומיננטי. ואם יש מישהו, מישהי שמוכנים ככה להראות לנו ואולי להגיד במשפט או שתיים איך הייתה עבורם החוויה. מיכל לא על מיוט ואני לא יודעת אם היא התכוונה להשתתף או לא. אצלי נראה שבין מילה למילה השתפרתי. אוקיי. כאילו, הכתב ברור יותר, קריא, יפה. עברת איזשהו תהליך תוך כדי כתיבה. כן. היא מאוד מרוכזת. בהתחלה זו הייתה כזו בדיחה וחוויה, ואחר כך נכנסתי לתוך זה. מהמם. אפשר לומר שהסתגל די מהר למצב ואמרת, אוקיי, מישהי כותבת, יצא ממש סבבה, שוקלת להחליף יד, ענק. אז זה גם אחד התרגילים האהובים שאני עושה עם המטופלים. אגב, אני גם עושה את זה איתם, כל מיני תרגילים שהם ככה עולים לי מהראש, ואני לא בטוחה שאפילו הם מצוינים בחוברת, לצייר בעיניים עצומות, או כמובן להתהלך בחדר בעיניים עצומות. והם מאוד אוהבים את התרגילים האלה, ההתנסות החדשה, רובם, שוב, אמרנו, בזהירות, ברגישות, בגמישות, לשים לב למי זה מתאים, אבל באופן כללי, זו פעילות מאוד מאוד אהובה. ועל מה זה בעצם עובד? על איזה היבט של גמישות מחשבתית? לישון בצד האחר של המיטה ענק. כן, לגמרי. איזה רעיונות אתם כותבים? אחר כך אני אקרא את כל מה שאתם כותבים בצ'אט ואני ארשום לעצמי. פשוט רעיונות מדליקים, ממש. אוקיי, אז אולי זה עובד על שינוי נקודת המבט. אוקיי. על שינוי הרגלים. מהמם. נכון. בעצם כמו שאמרתי שוב, זה יכול לפתח שריר חדש בכלל. כל העבודה על גמישות מחשבתית היא עובדת על שריר הגמישות. זה מופיע בתחתית של התרשים שאני כל פעם חוזרת ומציגה אותו, שזה כמובן שריר שאנחנו מאמנים ומפתחים, וכמובן שאנחנו מדברים על זה, להוכיח לעצמנו שאנחנו יכולים לעשות הכל. איזה דברים מדהימים אתם כותבים באמת. אני מקווה שאפשר אחר כך לקרוא את הצ'אט וזה לא יימחק. מירב את על מיוט. אל דאגה, זה אצלך. כן? כן, כן, ברגע שהקלטת זה אצלך. איזה כיף, יופי. אז אני ממש אקרא בעיון את כל מה שאתם כותבים. את צריכה אבל להוציא דוח. את מוציאה דוח, אחרי זה נסביר לך. אוקיי, בסדר גמור. אז שוב, זה באמת יכול לעבוד על כל מיני היבטים, ואני כיוונתי שוב, וזה רק באמת שוב המקום שהראש שלי הלך לכיוונו, זה בעצם עבד על העניין של רגע, אוקיי, של בעצם הסתגלות לשינויים, אוקיי? בעצם כל יציאה מאזור הנוחות היא מאלצת אותנו לצאת מה-comfort zone שלנו, מהמקום הבטוח, לעשות משהו שונה, אחר, וזה לא קל. נקודה שמאוד מאוד חשוב לי להגיד, זה שכשאנחנו מדברים על גמישות מחשבתית ועל כל ההיבטים האלה, ותכף אנחנו נוסיף אליהם עוד שניים אחרונים, אנחנו צריכים להתייחס לזה בצורה גמישה. תמיד, זאת אומרת, אני חוזרת על זה שוב ושוב, וזאת אומרת, אני יכול להיות גמיש
בהיבט מסוים והרבה פחות בהיבט אחר. יכול להיות שאני גמיש בהסתגלות לשינויים, אבל תלוי מה. אני יכול לזרום עם שינוי בסדר היום, אבל אני פחות גמיש בלהיחשף לאכול מאכלים חדשים. אז אנחנו מאוד ניזהר שלא לקבע את עצמנו ולומר אני גמיש או לא גמיש. אנחנו לא נדבר בשפה של אני כזה או אני אחר, אלא אנחנו על פני רצף. בפעילות הזאת אולי גיליתי קצת יותר, הייתי פחות גמיש, לא חשבתי אולי מספיק, יכולתי להרחיב יותר את נקודות המבט, לדבר על ההתנהגות, על הדפוס העכשווי, על מה שראינו כרגע, ולא לתת איזשהו טייטל של אני גמיש או נוקשה, אני כזה או אחר. אז זה ככה משהו שהיה חשוב לי להגיד. אז באמת בעניין של להסתגל טוב יותר לשינויים, אנחנו יודעים מה יש לומר בארצנו רוויית השינויים וההפתעות והאכזבות והמפלות והמתחים, שאנחנו כל הזמן נאלצים לחשב מסלול מחדש, והשנתיים האחרונות בכלל אילצו אותנו כל הזמן לחשב מסלול מחדש ולהסתגל לשגרה מטורפת שלא היינו מאמינים שבכלל נחשף אליה. ובאופן כללי אני אומר שבאמת העניין הזה של ההסתגלות לשינויים זה שריר שצריך לתרגל כמו כל היבט אחר, וצריך לתרגל את זה בקליניקה ומחוצה לה, לתת כל מיני תרגולים, פעילויות, וגם לדבר על מה קשה לי בשגרה, בחיים, מה מעכב אותי, למה קשה לי להסתגל, איך אני יכול לעבוד על זה, אז לתרגל את זה, ולפתח גישה מיטיבה וסקרנית כלפי שינויים. כי השינויים קורים נרצה או לא נרצה, ואם הם כבר פה, אז בואו ננסה להפוך באמת לימונדה מהלימון, ולנסות להסתכל על השינוי כאל הזדמנות, לצמוח ולהתפתח. ואולי ככה נקודה אחרונה שאני ארצה לומר בהקשר הזה, אנחנו מדברים על הפלסטיות של המוח. ואנחנו כל הזמן מדברים על זה שככל שנאמן את המוח, אנחנו יודעים שנוצרים שינויים מבניים במוח, ונוצרים נתיבים חדשים ורשתות מוחיות חדשות, וכשאנחנו מאמנים את המוח שלנו לתפקד בהקשרים שפחות מוכרים לו, פתאום לייצר שינויים, לעשות דברים אחרים שהם פחות מוכרים, אנחנו בעצם מבססים נתיבים, רשתות מוחיות חדשות, שהן יהיו זמינות יותר ויותר, ככל שנשתמש ונעשה בהן יותר שימוש. אוקיי, מירב, כמה זמן יש לנו שאני אדע ככה פלוס מינוס? 20 דקות? בדיוק, בדיוק. טוב, אז בסדר. אז אני חושבת שיהיה לי זמן לעשות את התרגיל הבא, שגם לקוח מתוך החוברת, ואני ארצה ככה מתנדב או מתנדבת, לקרוא את המילים הללו. זה מבוסס על מבחן סטרופ שאני בטוחה שמוכר לחלקכם, אם לא לכולכם, אם לא לרובכם. ובעצם מה שאני מבקשת מכם זה לומר במהירות מהו הצבע, לא המילה, של כל אחת מהמילים הבאות. זאת אומרת, לקרוא את 3 השורות, הראשונה מימין לשמאל, השנייה מימין לשמאל, השלישית מימין לשמאל, לומר מה הצבע, לא לקרוא את המילה. אז יש איזשהו מתנדב או מתנדבת? אוקיי, אני לא רואה את שמך. אוקיי, כי את ככה אני בתצוגה כרגע, אבל קדימה, בואי נשמע אותך. אותי? כן. אוקיי. ורוד, ירוק, שחור, אדום, כתום, אדום, אפור, ורוד, כחול, ירוק, כתום, סגול, תכלת, כתום, סגול. יפה, מה שמך? אני פשוט לא רואה את השם שלך. טל, טל. טל. טל, איך זה היה עבורך? קשה לי, כאילו, יש את המשחק שוק או תות שזה קצת מזכיר, אם את כן, מכירה. זה הזכיר לי את המשחק הזה, אבל ממש כאילו בהתחלה הייתי מאוד מרוכזת ולאט לאט הריכוז שלי, אה, הייתי צריכה להתאמץ, כאילו, כדי כן, להגיד את הצבע. כאילו, לא להתבלבל. כן. היו רגעים שיכולתי לראות שאת טיפה משתהה לפני שאת אומרת, נכון, נכון? כן, אה, נכון. לגמרי. אז בעצם על איזה מיומנות, לדעתכם, התרגיל הזה עובד? אני חושבת שזה קשור כאילו, ההפך מאימפולסיביות, שכחתי את המילה. עיכוב תגובה. עיכוב תגובה, כן.
כן, עובד על עיכוב תגובה. תודה, יש עוד תשובות? ריכוז. ריכוז, כן. לגמרי. האמת היא שאני באמת ככה שוב עשיתי את הפעילות הזאת באמת, ויש עוד תרגיל דומה לזה כדי באמת לתרגל את הנושא של השהיית תגובה. בעצם מבחן סטרופ הוא בעצם מדגים את ההבחנה בין תהליכים קוגניטיביים שהם אוטומטיים לבין תהליכים קוגניטיביים שהם נשלטים, אוקיי? התהליך האוטומטי שלנו זה לקרוא. זה התוכן הסמנטי. נכון, אנחנו יודעים לקרוא, אנחנו עושים את זה באופן אוטומטי, וכאן אנחנו בעצם צריכים לעשות עיכוב תגובה, להתעלם מהמסיח הסמנטי ולהתייחס לצבע. וזו בעצם מיומנות, שוב, שמצריכה מאיתנו רגע השהיית תגובה, שנייה להתרכז, וכדי לעשות את זה נכון. אז בעצם כל הנושא של השהיית תגובה, אלה בעצם שתי המיומנויות האחרונות שאני ארצה לדבר עליהן הערב. אחד מהם זה השהיית תגובה, והשני זה התבוננות בעיניים טובות, חמלה וחמלה עצמית בפרט. אלה שתי מיומנויות שהן מאוד מאוד חשובות בעיניי, כדי לאפשר לנו לבצע את שאר הפעילויות של הסתגלות טובה יותר לשינויים, להרחיב את נקודות המבט, להשעות תגובה ולחשוב באופן יצירתי, אבל אני אסביר לאט לאט. מה שאני בעצם קודם כל אומרת זה שכשאנחנו פועלים מתוך המנגנון ההישרדותי האוטומטי שלנו, אנחנו פועלים באופן מיידי, אוטומטי. ובדרך כלל המנגנון האוטומטי שלנו, בשעת סכנה, הוא או fight או flight או freeze, אנחנו ממהרים להגיב, לעשות משהו, אוקיי? לעשות במשהו, אלא אם כן אנחנו קופאים ואנחנו פשוט לא מסוגלים. אבל אנחנו בדרך כלל או בבריחה או בלחימה. זו תגובתיות מהירה. וכשאנחנו פועלים בתגובתיות מהירה, אנחנו בעצם פועלים באופן אוטומטי, ואנחנו בעצם מצמצמים את חופש הפעולה שלנו. וזה ההפך מהגמישות שאנחנו נרצה להשתמש. אנחנו נרצה שתהיה לנו יכולת לא לפעול באופן מיידי, למשהו אחד הזה, לפייט או לפלייט, אלא נרצה רגע שנייה להשהות רגע, להתבונן, להבין מה קורה לי, ולפעול מתוך בחירה. אז העניין של השהיית תגובה זה קודם כל עיקרון שצריך לתרגל אותו, ולא רק להגיד תעצור, תעצרי. צריך פשוט לתרגל את השהיית תגובה, ויש כל מיני תרגילים בחוברת הפעילויות שעובדות על השהיית תגובה. יש משחקים כמו, כמובן אתם מכירים, המלך אמר ודג מלוח, ואני אוהבת לעשות תרגיל שאני שואלת את המטופלים שאלות מהירות על עצמם. איפה אתה גר? איך קוראים לך? כאלה. והם צריכים לענות תשובות לא נכונות על עצמם. וככה מאוד מחבבים את התרגיל הזה, זה מאלץ אותם רגע שנייה לעכב, לחשוב רגע, כי האוטומט הוא כמובן לענות את התשובה הנכונה על עצמם והאוטומטית, ולענות תשובה אחרת. אז העניין הזה של בעצם השהיית תגובה, זה אחד הדברים, אחד מהמיומנויות שאנחנו נרצה שוב לתרגל, כדי שנוכל בעצם לעצור רגע, לשהות, להתבונן במה שקורה לנו ללא שיפוטיות, ללא שיפוטיות, להבין שזה מה שקורה לי עכשיו. ואם מי מכם שמכיר את מודל ריין, אני לא עכשיו אדבר על המודל בהרחבה, אבל הוא בעצם מגלה מאוד יפה את היכולת של השהיית תגובה ושילוב של התבוננות בעיניים טובות. הוא בעצם משלב גם את היכולת של הרגע לעצור, להבין מה קורה לי עכשיו, מבחינת רגשות, תחושות, מחשבות, לקבל את זה שזה כרגע מה שקורה בי, אפילו לחקור, לא אפילו, אלא לחקור את מה שקורה לי רגע, שנייה רגע להתבונן ולהבין, שנייה, לא למהר לברוח לפעולה, לשהות רגע באי נוחות, לשהות רגע במה שקורה לי עכשיו, ורק אחר כך להפנות את הקשב שלי למה שנכון לי לעשות. להפנות את הקשב שלי למשהו שקודם כל באותו רגע יעזור לי לווסת את עצמי, איזושהי מילה טובה, יד על הלב, משהו, איזשהו אקט קטן, מילה טובה שאני אומרת לעצמי, שעושה לי קודם כל איזשהו ויסות עצמי בטווח המיידי, ואחר כך גם עוזרת לי לקבל החלטה לטווח הארוך, מה נכון יותר עבורי. העניין של השהיית תגובה, בעצם זה ככה, אנחנו מכירים את כל מיני תרגילים שאנחנו עושים עם בקבוק עם נצנצים, בקבוק קולה עם נצנצים, שאנחנו מחכים שהנצנצים ישקעו ואז התמונה תתבהר, או איזשהו כדור שלג שאנחנו מנערים אותו והתמונה לא ברורה, וכשאנחנו נותנים לפתיתי השלג לשקוע, פתאום רואים את כל העיר והתמונה מתבהרת. אז זה בערך התהליך שקורה אצלנו. היכולת שלנו רגע להשהות תגובה, לא להמשיך לטלטל את השערה, רגע להיות שם, רגע לשהות שם. רגע להבין
מה קורה לי, מה קורה בתוכי, ורק אחר כך לבחור מה שנכון לי. אז זה הדבר הראשון, וכמו שאמרתי, זה בעצם הולך ככה יד ביד, יחד עם העניין של החמלה והחמלה העצמית. כי א', כשקורה לי משהו לא נעים, אז אנחנו לאט לאט מלמדים את עצמנו להתבונן במה שקורה בקול לא שיפוטי. אז לכאן קודם כל נכנסת החמלה העצמית, המיינדפולנס כמובן, היכולת שלי להתבונן במה שקורה עכשיו באופן לא שיפוטי. ומה שקורה הרבה פעמים זה גם התחושות הלא נעימות שאני מרגישה באותו רגע, וגם מחשבות שהן, הרבה פעמים המחשבות האוטומטיות שלנו, הראשונות, הן מחשבות שליליות, הן מחשבות מערערות בעין, הן מחשבות מקטינות, הן מחשבות שהמטרה שלהן, בבסיס שלהן, זה להגן עליי, שאני לא אדע מפלות ואכזבות. הבסיס ההישרדותי, המנגנון שלו הוא טוב, הוא נכון, הוא בא להגן עלינו, אבל הוא לפעמים פועל יתר על המידה, ואז זה כבר לא לטובתנו, הוא פועל גם כשלא צריך. אז בעצם המחשבה הזאת של לא כדאי לך, ובשביל מה לך לנסות, ויש טובים ממך, ולמה? אז הכל זה המערער והמקטין, זה קול שמצמצם את חופש הפעולה שלנו. הוא לא רק שהוא מצמצם את חופש הפעולה שלנו, הוא מכווץ לנו את הלב, וקיבוץ זה ההפך מתנועה. וזה משפט ששמעתי לאחרונה ומאוד אהבתי. באמת, קיבוץ זה ההפך מתנועה. וכשאנחנו נרצה לנוע, אנחנו קודם כל נהיה במקום החומל, ניתן ללב להיות במקומו, להיות על מקומו, להזכיר לעצמנו שזה מה שאנחנו מרגישים כרגע. זה מופע שהוא זמני, וזה נותן תקווה. ולצד המחשבה האוטומטית הזאת, שהיא לרוב שלילית, להעלות קול חומל, קול שמתבונן בעצמי ובאחר, בעיניים טובות, קול מרוכך שנותן תקווה של אני עושה את הכי טוב שלי, וכל הכבוד לי שאני מנסה, וכל אחד התחיל מאיפשהו, ועצם זה שאת מנסה, אני עושה את זה עכשיו לעצמי, אתם מבינים את זה, כן? תוך כדי. אז להגיד לעצמנו, קול כזה חומל, קול שנותן תקווה ועידוד, וכשאנחנו בהאשמה עצמית, אנחנו לא פנויים למה שחשוב באמת. אנחנו בעצם מחזקים את הנתיב המוחי שרואה את מה שחסר, את מה שלא קיים, ואנחנו נרצה גם פה לתרגל הרבה חמלה וחשיבה חיובית כדי להרחיב את הנתיבים המוחיים של ראיית הטוב. אז לסיכום של השעיית תגובה והתבוננות בעיניים טובות, אני אומר ככה במשפט שאלה מנגנונים שפועלים מתוך המנגנון ההישרדותי, האוטומטי של התגובתיות המהירה, של המחשבה השלילית שמלווה בביקורתיות ובשיפוטיות, וכשאנחנו נעבוד על השעיית תגובה ועל חמלה, אנחנו נייצר תנאים טובים יותר שיאפשרו לנו לפעול יותר מתוך בחירה וגמישות. אנחנו לא נוכל לעלות מדרגה ולחשוב באופן יצירתי כשאנחנו עסוקים בביקורתיות ובשיפוטיות. אבל ברגע שנהיה יותר מבוסתים, נוכל באמת לעלות גם לפעולות קוגניטיביות גבוהות יותר, כמו חשיבה יצירתית, היכולת להרחיב את נקודות המבט ועוד הדברים שדיברנו עליהם. אז בעצם נשארו לנו 10 דקות להמשיך להציג את הערכה. אז ככה, אז ערכת גם וגם, זו ערכה. היא כוללת גם חוברת פעילויות. סליחה, דורית, נשארו לנו עוד 10 דקות, אבל אולי יש זמן לשאלות גם. חשבתי אחרי שאני אציג את הערכה, אבל אין בעיה, אין בעיה, אפשר לעשות פה פאוזה. אז תעשי את זה בקצרה, פשוט שהיא מתרחבת, כי אני יודעת שהדברים שאמרתם מרתקים, ואני בטוחה שאנשים רוצים להגיב אלייך. בסדר גמור, אז אני קודם כל אין בעיה, אז אני אעשה רגע סטופ שייר, ואם תרצו להתייחס. לא, בסדר, תמשיכי להציג, אין בעיה, אבל קחי בחשבון שאנחנו צריכים גם זמן לשאלות. בסדר, אז אני אשתדל תוך 5 דקות לכל המאוחר לסיים בחלק הזה, בסדר? אני קצת מעלה הילוך בקצב הדיבור, אבל אני מקווה שזה לא יבוא על חשבון הבהירות. אז זו הערכה, והערכה בעצם כוללת גם חוברת הסבר, אוקיי? אני קודם כל אומר, היא כוללת אני קודם כל אדבר על השם גם וגם, כמו שאתם מבינים, זו המהות, גם וגם, גם מחשבות כאלה, גם מחשבות אחרות, כל מיני נקודות מבט, פתרונות שונים, ראייה רחבה של דברים, רגשות שונים, היכולת שלי גם להכיל רגשות שונים ואפילו מנוגדים בו זמנית, כל הגם וגם האפשרי, לכן היא נקראת כך גם וגם,
והיא בעצם פותחה מתוך הבנה חשובה בעיניי, עד כמה גמישות מחשבתית היא חשובה בכל תהליך של התפתחות ושינוי. לא משנה על מה אנחנו נעבוד, אנחנו צריכים לעבוד על גמישות מחשבתית, כי אם אנחנו לא נהיה פתוחים לנקודות מבט שונות, להרחבת נקודת המבט, לכל הדברים האלה שדיברתי עליהם, אנחנו לא נוכל באמת לעשות שינוי, לא בהתנהלות שלנו, לא בהבנה שלנו את האחר, זה פשוט מאוד יקשה עלינו. ואם נעשה שינוי, אז הוא יהיה איטי יותר או מצומצם יותר. אז אנחנו, מה שיש כאן, אז אני מאמינה שזה משהו שחשוב לעבוד עליו בכל תהליך טיפולי. יש כאן את חוברת ההסבר שמסבירה בעצם באופן מפורט את כל מה שאמרנו עכשיו, את כל ההיבטים השונים של גמישות מחשבתית, ויש פה אינדקס שיצרתי. האינדקס הזה בעצם מתייחס לכל ההיבטים שדיברתי, למשל, הסתגלות לשינויים, הרחבת נקודת המבט, ובעצם מפנה לכל הפעילויות בחוברת שעובדות על אותה מיומנות. אז אם למשל אני רוצה לעבוד עם מטופל שלי על מיומנות מסוימת, אני בעצם יכולה לפתוח את החוברת, לראות איזה פעילויות עובדות על זה ואותן לבחור. אוקיי? אחר כך יש כמובן הסבר מפורט על איך לעבוד עם המשחק, אפשר לשחק את המשחק ברמות שונות, באופנים שונים, על פי הרמה של הילדים והיכולת שלהם. אוקיי, חוברת הפעילויות היא מגוונת כמו שציינתי קודם, היא בעצם נעשית בדרכים שונות, בחידודי חשיבה, בציור אומנות, כתיבה יוצרת, משחק תרתי משמע, גם משחק קופסה וגם משחק שהוא דרמה, וגם בתנועה, אז אפשר לעשות את זה בכל מיני כאלה. יש פעילויות שנצורקים בקוד QR שאפשר לראות, והעיקרון של המשחק, אני לא אסביר את כללי המשחק, אבל אני אומר שהמשחק בגדול מבוסס על מציאת קשר בין קלפים אקראיים. פורסים קלפים שהם בעצם בערכה יש 70 קלפים דו צדדיים, גם מילים וגם תמונות, ומה שצריך, אנחנו מטילים קובייה, אפשרות אחת זה להטיל קובייה, אפשרות אחת זה בלי להטיל קובייה, אבל בגדול העיקרון הוא למצוא קשר בין מילים אקראיות, אוקיי? אז אם למשל אני עכשיו מטילה קובייה, אולי נעשה רק פעם אחת ובזה אני אסיים, בסדר? אם אני עכשיו מטילה קובייה, ואני אבקש מכם לנסות למצוא קשר בין המספר שעולה בקובייה, אוקיי? קשר יכול להיות קשר של משמעות, למשל דברים שקשורים במים, קשור באיזשהו עולם תוכן שראיתי, ספר שראיתי, סדרה שראיתי, סיפור אישי, זה יכול להיות גימטריה זהה, זה יכול להיות קשר מבני דקדוקי, זה יכול להיות כל דבר שבא לכם, וזה גם יכול להיות רצף התרחשות הגיוני, אוקיי? אז מה שאנחנו עושים, אנחנו מטילים קובייה, ומנסים למצוא קשר אקראי בין המילים. אני רוצה להגיד לכם שאני הופתעתי לגלות מהניסיון שלי, כמה ילדים אוהבים את זה, הם יצירתיים בטירוף, והם מעלים כל מיני רעיונות איך לעשות את זה, הם מוצאים כל מיני קשרים, והם משועשעים מזה לגמרי. אני ככה מתלבטת אם עכשיו לעשות את זה איתכם, או שאני, רגע, אני מסתכלת על השעון, פשוט מתחשבת בבקשה שלך. אז אני רק לסיום, אני אראה סרטון של 1.5 דקות, ואני אענה על שאלות, בסדר? בחוברת יש גם הצעות למשחק בדרכים שונות, ברמות שונות כמו שאמרתי, שזה מותאם לכל הגילאים. עכשיו את כל הסיפור. הפרחתי בועות בכביש. זה מסוכן. ואז צעקו עליי, ובגלל זה נכנסתי לכלא. כן. אבל תשמעו, היה לי רעיון מה?
הוא רץ בגשר כי זה הזמן לשלם את החשבון. שלם את החשבון. מדליק. זהו, אז אתם מוזמנים לצלם את העמוד הזה וליצור איתי קשר למי מכם שמעוניין. הברקוד, בעצם הקוד QR אפשר לסרוק ולהגיע ישר לדף הנחיתה. ועכשיו אני אשמח לשמוע שאלות, התייחסויות, כל דבר שתרצו. אני אשאיר את המסך הזה רק לעוד ממש זמן קצר כדי שתוכלו לצלם או לכתוב, ואחר כך אני אראה את כולכם. אז ככה, אם יש מישהו שירצה, מישהי שתרצה ככה להתייחס, לומר, לשאול, מה שתבחרו. עד איזה גילאים מיועד המשחק? עד כל גיל. אני משחקת עם המשחק עם הילדים שלי בערב שבת, והם גדולים, הם עברו את גיל ה-20, ואנחנו צוחקים ונהנים. זה מתאים לכל גיל. עם קטנים יותר צריך לעשות התאמה, ולפעמים למצוא קשר בין 5 קלפים, זה לפעמים מאתגר עבורם, אז יש יכולת לעשות למשל למצוא קשר בין 2 קלפים, יש כל מיני וריאציות שניתן לשחק את המשחק. היית משתמשת בזה גם עם ילדים מכיתות תקשורת? כן. אני משתמשת, סליחה, גלית, רוצה להגיד משהו? סליחה. כן, אני פשוט, אני רכשתי את הערכה, ואני משתמשת בה כל הזמן. ילדים משוגעים על הערכה הזאת. היא פשוט מדהימה כמה היא מפתחת את הגמישות המחשבתית. ושנה שעברה בעצם הייתה לי כיתה תקשורת, כיתה ה' וכיתה ו', וכן, אנחנו עבדנו עם הערכה. הם פשוט חיכו. אני פעם אחת פשוט שכחתי את הערכה בבית, וזה היה אסון באותו רגע, אז אפשר לעבוד גם עם ילדים בכיתות תקשורת, ילדים על הרצף. כן. זה עוד דרך לעבוד על הגמישות. נכון. לגמרי. בזהירות ובגמישות ולראות, אבל כן. תודה, גלי. באהבה. כן, אני אצא מזה, סליחה. כן. עוד התייחסויות לחלק התיאורטי, למה שתמצאו לנכון, שאלות. אולי אני אוכל לשאול משהו, אבל שוב, היה לי איזה דקה שתיים שלא יכולתי להקשיב, וזה כן חשוב לי. האם במשפט אחד את יכולה להגיד איך הסטריפ, תרגיל הסטריפ עוזר לגמישות המחשבתית? אם זה לא מתאים, אני אקשיב להקלטה. בגדול זה עובד על השהיית תגובה, כי אני בעצם צריכה, בסדר? זה עובד על בעצם הנטייה שלי לקרוא את המילה, ולהתעלם מהצבע שלה, ופה אני צריכה לומר את הצבע שלה ולהתעלם מהמילה, וזה מצריך ממני להשהות תגובה, להתרכז ולעשות את זה. בסדר? הבנתי. אוקיי, מעולה, תודה. בכיף. ותודה למילים הטובות למי שכותב בצ'אט, תודה רבה, תודה. עוד שאלות, התייחסויות. האם ניתן לשמוע את ההקלטה? כן, זה מוקלט. אז כן, יהיה ניתן. השאלה איך תהיה ההקלטה, כי אנחנו בדרך כלל דווקא את המפגשים האלה שאנחנו פחות מקליטים, כי לרוב זה על דברים טיפוליים. אז השאלה, את רוצה לתת את המייל שלך, שמי שרוצה הקלטה שייצור איתך קשר? מה את אומרת? היית רוצה שזה יהיה דרך לילך? מה נכון לך? מה שסיכמתי שזה יהיה דרך לילך. דרך לילך, אוקיי, בסדר. אז מי שרוצה הקלטה של לילך. יש גם אגב את הטלפון שלי, אז אפשר גם לכתוב לי בוואטסאפ, זו גם אפשרות. בסדר גמור, דורית, המון תודה, מפגש מרתק. אני יודעת שאני כאן כתבתי במרץ, כי היה לי הרבה מה לכתוב. איזה כיף, זו מחמאה ענקית בשבילי, באמת. תודה. ושואלים כאן אם יש גם הנחה קבוצתית על המשחק הזה. אם את רוצה להתייחס לזה, זה היה כאן בצ'אט. כן, אז את זה פספסתי. כן, אם תהיה רכישה של
בוא נאמר ככה, מעל 10 רוכשים, אז אני אתן עוד 10% הנחה. למרות שזה מחיר השקה, אני חייבת להגיד, ובאמת, וזו ערכה באמת שיוצרה מחוברים טובים, והיה חשוב לי להשקיע גם בזה, אבל אני אתן עוד 10% הנחה. טוב, אז תתארגנו עם כל הכיתה שלכם, עם כיתת המוצא, זו הזדמנות לחדש קשר כדי להגיע למקבץ כזה. וגם יופי. יש אפשרות, זאת אומרת, אם יש איזשהו אזור מסוים כדי לחסוך מכם את דמי משלוח, אז אפשר גם על זה לדבר. בגמישות, כלשון הנושא, כמו הנושא שלנו הערב. יופי. דודית, שאלה אחת, יש את הערכה בעוד שפות חוץ מעברית? באנגלית או בערבית? האמת שלא, האמת אוקיי. שלא. אז זאת ההזדמנות, שמישהי כאן תרים את הכפפה ותתרגם. האמת היא שהמשחק כן, זה באמת לא, הכל שמור כקובץ, וניתן כמובן לתרגם את הכל. אזור המשלוח הוא ממודיעין, אני רואה עכשיו כרגע את השאלה, אבל כרגע לשאלתך, וופא, אם אני זוכרת את שמך, כרגע אין. אוקיי, תודה. אבל וואפה, תרימי את הכפפה, צרי קשר עם דורית, תרגמי את זה. אוקיי. סבבה, תודה. זאת עבודת תרגום ללא מועטה, זה חוברת הסבר מפורטת ונרחבת, אבל זה... אבל עם ה-AI קל יותר לתרגם, זה רק לעשות עריכה על התרגום. גם נכון, גם נכון. גם נכון. יופי, אז תודה רבותיי, רבה. תודה רבה לכם, תודה על שיהיה לכם ההקשבה, שנה תודה טובה. על שיתוף הפעולה, סליחה, אני קוטעת. תודה רבה. ותודה על הרעיונות המקסימים שכתבתם, באמת, תודה, היה לי לעונג, תודה לכל מי שהיה כאן. סליחה, מירב, תודה תשלימי, רבה. קצת קטעתי לא, אותך. אני רק רציתי לאחל שתהיה לנו שנה טובה. אמן, אמן. ובשורות טובות. להתראות. להתראות כל. תודה על טוב, העצות. אז דורית, אני ביררתי תודה מולך, רבה. ברגע שזה מוקלט, אז הצ'אט נשמר לך, אין שום בעיה, בדקתי את זה עם לילך. יופי. בסדר? אוקיי, אז אני אסיים רגע את ההקלטה כרגע. יופי.